בנות, מלא הודעות שאני מקבלת מאתמול לגבי המכשיר לייזר הביתי. ככה, אני אעשה לכם סדר. קודם כל, הלייזר הביתי פועל על האזורים הכי קטנים בגוף שלנו, זה אחד. שתיים, אנחנו יכולים להשתמש בו בפנים, אבל שימו לב, אנחנו יכולים להשתמש בו בפנים אך ורק שפם, פאות וסנטר. בשום פנים ואופן לא נוגעים בגבות ולא באמצע הגבות, לא במצח, שום דבר. אסור להשתמש עם המוצר הזה בחלק העליון של הפנים, רק בחלק התחתון של הפנים. זה שתיים. שלוש, כל צבע של מכשיר לייזר הוא שייך לגוון אור מסוים, אוקיי? דיברנו על הסגול שהוא על לבהירות ביותר, דיברנו על הירוק או כחול, אני לא זוכרת בדיוק את הצבע, הוא לניוד ביותר, זאת אומרת האמצע, וה5-6, זאת אומרת החום, הוא ל5-6, זאת אומרת להכי קהות כמוני. עכשיו למה אמרתי 5-6? כי יש לנו דרך.